היי, שלום לכולם, אני רני, ואני רוצה לדבר איתכם היום על היתרונות של הוידאו השיווקי. והאמת היא שאני נשאל די הרבה לאחרונה איך קרה שהוידאו הפך להיות בעצם הכלי החשוב, החזק והיעיל ביותר לתקשורת שיווקית של עסקים עם הקהל שלהם. והאמת היא שאני רוצה לתת את הדגש היום על 3 יתרונות בולטים. הראשון שבהם כמובן הוא האינטראקציה שיש והחיבור שיש, כן, בין הצופים לבין מי שמציג את הוידאו, שזה משהו שהוא די מובן מאליו, משום שאנחנו עובדים הרבה מאוד על תקשורת חזותית, והיתרונות של העניין הזה הם ברורים. הנקודה השנייה כמובן זה היכולת להעביר מידע רב בזמן קצר מאוד. זאת אומרת, אנחנו היום נמצאים בעידן שבו לכל אחד יש אייפון או סמארטפון אחר, האינטרנט זמין כמעט מכל מקום בכל רגע, זה פשוט קורה, ולפיכך אנחנו פשוט צורכים מידע בקצב שונה ממה שצרכנו בעבר. אם בעבר היינו נכנסים לאתר אינטרנט ידידותי ככל שיהיה, יותר או פחות, והיינו לומדים וקוראים ונכנסים ונהנים, היום פשוט אין לצרכן את הסבלנות הזו שהייתה לו בעבר, ובאמת אתרים גם הידידותיים שבהם לא מצליחים ללכוד את תשומת ליבו של הצופה. עוד נקודה חשובה מאוד שראוי לשים אליה לב, כמובן, זה הנושא של המטה-דאטה, של התגיות, של הכותרת של הסרט ושל המלל שמופיע מתחתיו, וכמובן אני מדבר על סרטונים שמופיעים ביוטיוב, הגם שאפשר להטמיע את אותם סרטונים אחר כך באתר של העסק. כל הנושא הזה של התגיות ושל המלל הוא קצת נחבא אל הכלים, משום שיש לו יתרונות מאוד מאוד ברורים, במיוחד מבחינה עסקית, ולא תמיד אנחנו שמים לב אליהם. המנוע חיפוש של גוגל סורק באופן יומי את כל המלל שנכתב לסרטונים של יוטיוב. ומה שקורה בעצם כפועל יוצא זה שאם יש לך אתר אינטרנט והעלית ליוטיוב סרטים והטמעת אותם באתר שלך, אבל ביוטיוב טרחת לכתוב לכל סרט איזשהו פרגרף קצר, כמה מילים, כמה משפטים מתומצתים, המלל הזה בעצם יקדם את האתר שלך בצורה אורגנית במנועי החיפוש ובראשם גוגל. אז אלה היו 3 יתרונות הבולטים. אני חוזר, הראשון היה כמובן האינטראקציה עם הצופה, השני היה להעביר הרבה מאוד מידע בזמן קצר, והשלישי, איך לא, לנצל את המלל שמשודח לכל סרטון בצורה חכמה, כך שיתרום לקידום של האתר שלנו ושל העסק שלנו ברחבי הרשת. זהו להפעם, זה היה לי מאוד חשוב, אני אשמח מאוד אם תיכנסו לערוץ שלי ותירשמו, אני אשמח גם מאוד אם תרשמו את התגובות שלכם, זה גם מאוד מעניין אותי, וזהו, כמוכם אני נהנה להיות חלק מקהילה הולכת ומתפתחת ולהיות במקום הנכון בזמן הנכון, ועד הפעם הבאה, להיראות. ביי.